כתבנו המדיני אלירן טל, שחקנית חדשה בקרב נגד תנועת ה-BDS, חברת פייפל. כן, פרסום שלנו ראשון הערב, חברת התשלומים פייפל, פשוט מחרימה ומקפיאה ארגונים תומכי BDS וארגונים פרו-פלסטינים. יריית הפתיחה היא לארגון פרו-פלסטיני שפועל בצרפת, ארגון חזק מאוד שמגייס הרבה מאוד כספים באירופה לטובת הפלסטינים, לא רוצה לדעת לאן הכסף הזה מגיע, מחליטה החברה הזו, חברה בינלאומית מצליחה, אני מזכיר, להקפיא את החשבון הזה בלי לתת יותר מדי דין ודברים לאותו ארגון פרו-פלסטיני, והפלסטינים כבר מתלוננים וטוענים שמדובר במזימה של הלובי הישראלי-יהודי באירופה.